يا خبرين، ما انتم اسم بو؟ طبخين لخوض ما؟ لخوض اجيوس ايزي كيف لخم؟ بخدين؟ لا אני פוחד. טוב, האמת לא צריך לפחד. הכי חשוב בצניחה זה חיוך. תהנו. פעם ראשונה? זה הכי כיף. אז נתראה במטוס. ביי ביי, תנו לי כיף. איך היה, ענבל? קופצים עוד פעם? יאללה. תודה רבה, תודה רבה למדים. תודה לאלכס. תודה לאלכס, נתראה בסקייקר. ביי ביי.